ارض تسكن ما عملناش الا بوي الباكا الغربيه دي بانو احنا نتصحونا جدول نجد انجداد بمطلي الا نزمان قبل الحقوق اليوم يش لكم حقيقه 5-0 جام اكسال هفسيدا نجد طرعان. אני אחזור למה שדיברנו ביום שישי. נכון שאין הרבה זמן לחגוג, אבל אני שמח שבשבוע כזה אנחנו חוגגים פעמיים, נקווה לסיים את השבוע בעוד חגיגה באוספיה. יש לנו משחק לא פשוט, אבל עוד פעם, אמרתי שהמשחק נגד יוקנעם יהיה לנו משחק קשה, וזה היה קשה בחצי הראשון כפי שראיתם. חצי הראשון השני, הכושר הגופני שלנו עדיף יותר, והשחקנים שלנו יותר איכותיים, יותר טובים. ואני מאמין שעוד פעם, אם אנחנו נדע לעשות את העבודה שלנו בארבעת המשחקים הקרובים, אנחנו נחגוג עלייה. איך אתה מתכונן 3 משחקים בשבוע אחד? אמרתי, יש לנו שחקנים באמת טובים. שחקנים כישרונים, שחקנים שיש להם גם ניסיון. וכמובן האימונים שאנחנו מעבירים הם אימונים יותר היום של התאוששות. אנחנו יודעים שממשחק למשחק אין הרבה זמן להתאושש. עושים אימונים שנותנים להם להתאושש לשחקנים. שמגיעים מוכנים עם הרבה מוטיבציה, הרבה מרץ, ואנחנו רואים את זה במחצית השנייה, שאנחנו עדיפים על כל קבוצה בליגה הזו. תודה רבה לך, מה אתה לא בלאב, תודה.